האכלות, ב-9, 10, 12, 2 ו-4, כך שיש לנו את שתי האכלות היום. יש לנו פה בריף 8 דולפינים, שתי דולפינות שהגיעו את הים השחור לפני 17 שנה, שזה שי ודנה, זה שי את הדולפינה, דנה קצת יותר צעירה, צריכה להיות בת 25, כל שאר הדולפינים. הכמות אוכל שהם מקיימים היא ספציפית ושונה מאוד בין דולפין לדולפין. בינה מירדה, שהדולפין הכי צעיר, הוא עדיין יונק מאימא שלו, מקבל מאיתנו קילו דגים ביום, אוקיי? אימא שלו שי, שנקבה בוגרת וניקה, צריכה הרבה אוכל, מקבלת מאיתנו 12.5 קילו דגים ביום. עכשיו, דלים הם גדולים, כל השאר הם איפשהו באמצע. כשהרעיון הוא בעצם לראות כמה הם רוצים לאכול ולתת להם קצת פחות ממה שהם רוצים. למה אנחנו נותנים להם פחות ממה שהם רוצים? בגלל שבעצם אנחנו רוצים שהם ימשיכו לצוד. אם הם כל יום יקבלו את כל האוכל מאיתנו, תוך כמה זמן הם יאבדו את האינסטינקט של הציד. כדי שהדבר הזה לא יקרה, הם כל יום חייבים לצוד פה דגים כדי להיות שבעים. יש פה דגים, וכולם כל יום בעצם משלימים בעצמם את הכמות שהם רוצים, ואז אנחנו כולם יודעים לצוד וכולם שומרים על האינסטינקט. כמו שראיתם, בזמן האכלה אנחנו לא עושים איתם כלום. לא מבקשים להם לא לשיר, לא לרקוד, לא לקפוץ, אנחנו לא עושים פה הופעות. כדי לעשות הופעות, אנחנו נשתמש באופן. צריך להגיד לחיה אם את רוצה לאכול. אם את רוצה לאכול, את חייבת לעשות מה שאני אומר לך, אם את לא עושה, את לא אוכלת. אנחנו לא רוצים להכריח אותם לעשות שום דבר. מה שקורה פה זה בין האכלות, כמו שאתם רואים, הם באים, מתעטפים, הם משחקים איתנו, הם מתאמנים, עושים כל מיני דברים. כשהרעיון הוא שהחיזוק למה שהם עושים זה תשומת לב שהם מקבלים. אוקיי? הכיף, ההנאה, העניין, המשחק, כל מה שבעצם אפשר לתת להם שהוא לא אוכל, כדי לגרום להם בעצם ליהנות מהמפגש, וזה בעצם החיזוק למה שהם עושים. מי שיוכל רוצה לקחת בהם מוזמן לשבת עם הרגליים, ידיים במים, ואם הדולפינים ירצו, יבואו אליכם. לא לבקש ממני להביא אותם, כי אני לא יכול, הם עושים מה שהם רוצים. רק שנייה, פשוט צריך הרבה סבלנות. יכול לקבל גם מהאנשים בחוץ. קראנו זה לא קרה, גם אנשים היו מאוד מזיקים להם. הדבר יותר בעייתי שקרה זה שאנשים יוכלו להכיל. ברגע שהכילו אותם, זה יצא המון המון בעיות. אם תסתכלי, אני אף פעם לא ישר פשוט יד. אני תמיד שם את היד קודם כל במים, והם תמיד בודקים כאן. זאת אומרת, זה כאילו מבחינתה זה החוש שהם, כנראה שהם זה החוש שהם הכי סומכים עליו, זה כמו שאת פוקחת עיניים, הם כאילו עושים סונה, וזה החוש, הסונה שלהם הוא כל כך מדויק, שבאמת מספיק היד שלי כדי להבחין ביני לבין, אם אני אשב שם הם יבואו לשם, אז לא שהם באים לפה בגלל שזה קם. מה עם שמיעה שלהם? השמיעה שלהם היא מדהימה, קודם כל. כן, יש להם אוזניים. האוזניים שלהם נמצאות בדיוק מאחורי העיניים, יש להם איזה חור קטן ששם זה נמצא, זה את האוזן שלהם. כל המקום, הבעיות שלנו